Yo quiero ser aban zamutin y por him chuk tang dola cho siman ta fresh pe khet chapter 690 este kha 688 tin kahim amok bdi ma khoma sikha chin ala a ta fresh pe vav za ta fresh pe za vav ta e the guble shom get le gup din tanit ester tanit ester chung chak zol הלכה א' ימי מרדכי ואסתר נקהל היהודים בי"ג אדר לעמוד על נפשם מפני אויביהם ושניהם. מרדכי איתו אסתר חנצו, פינתי המתיעלה יהודים הועצו אישה תהאיזי אישה תהאיזי זדמי הועצו איתי שידי המגלמי תהאי לבונס כי התהאצ מדינג ותהו ענקית אנצם. והיו צריכים וזקוקים לרחמים לבל לבל יוכלו אויביהם לשלוט בהם. ויעמדו בתפילה בתחנונים וישבו בתענית. אותו יום יעצו שניחו עצו הטעה. טענו מנווה גאידמה תום והשם קומה כשם שמשה רבנו ביום שנלחם עם עמלק. רבנו משה רבנו עניון. עמלק עשה דין קונה תשובה עני בנווה. זו אמר העניין תעצ כי קום ובא עמד בתענית ותפילה. וגבר ישראל התייצו אישה צעת אשם אנזו ותעצום. והשם השם יתברך אלוקי אבותינו שומע בתוכנים ותקבל תשובתם ותענויותם ברצון יעצו שמה ברצו השם תנווה אינו פן אמה איפה אופה תר בת ינין איתה עונה אותו אנסנה איתי יצו אין גול נאו הוא איתה עונה הוא יושן אנסנה צעקו נעצו ויום עשר סברו אויבי היהודים לשלוט בהם, אין, הייתי, זאת זאת, תתמיד דגל גיגון הו שישי זאת, זאת זאת, אין, תתמיד לבין ונהפוך הוא מיוס שישו גילה בולה היתיים. עשר לשלוט היהודים, המה בשנותיהם, והרק סברו, והרגו היהודים בשנותיהם 70 ו-50 אלף שאיש. את יעקון עצו מי סאנג סאום סגי לנעזן, נתתמיד לבוא, מלבד מה שהרגו בשוניהם בשון הבירה. נציצו, אין עמודה הו שושן הבירה הו סונגסי אשר אין לה עצו ולא נפקד ולא נפקד מאיתנו איש כי לא בכיל ולא בכוח כי אם ברוכי אמר השם צבקות נשתו את זה השם איהו עצו נשתו איהו נתה לזון ובאי איכי פת ואיתה לזון ובאי גלתי זו ולווין השם שגאו השם שגאו בנפינה אקונה זו שנזו ולכן יעצו נהגו בכל תפוצות ישראל להתענות ביום זה בכל שנה ושנה זכר לנס נעשה להם יעד שניחותים תעליהן תעניס אסתר תעניס אסתר כניחותים להן מי עושינן כמעט שעצם וצום זה נקרא תענית אסתר שניחו היא תענית אסתר תעון כהעצם הלכה ב' הלכה נינה יום י' ד' וט' ו' ועדר אסורים בהפסד ותענית יום נשום ללילה נשום לרע adar ni adar la sunga hitini este ni sungse se ahi have said to let ta ani ti chan gol ho aki phalpon bi khol makom ben livne hakrachim ha oshim purim bi yom ted vav bilvad ben livne airot ha oshim purim bi yud yud dalet bilvad yatu e ti sai dam bangi get khum na khosung ho yin susan purim banga susan san purim ting dal ma hon purim man ji ho chan migila cho ting ta sim ji ho hin ten ahin ama ho khoze nga zong hi hen lang ai hot apam lang kho ho hi ta jeng jong le bon ske ya i khat ji chu ki bang bang ai khat thu chu ki bang bang koi ma chan an ngol ngai lo hin tin im khal yud gimel bi adar bi yom shabat acho pulim ni ni kho chu pulim lo ste kha 13 adar ni kho chu shabat ni acho tai ye tanot bi yom khamishi bi shabat an ngol chu ti tin tale bol di ham te ale shabat thursday ni ai ki wa chon di hin ki wa ki ma chon di hin tin שהוא יום י' א' באדר שיצאו, אדר נשום לנכת נהום ידיצון. אם חל י' ג' באדר ביום שבת מקדימים להתענות ביום חמישי בשבת, שהוא יום באדר שיצאית עושה. מעוברת אמניקות מחצון, נעבור פתעצון מחצון, הלו ועלה נעונו יצא עושה על היצון, בתורות מהתענית מלהתענות בתענית אסתר. תענית אסתר נראה, אנגו להקונה על מהרצו, ti sai dam ma ho zu zao ngai po ve zao lo di ve ma ho chen an ngo ngai po ve ti ta cha me o me o ve re che am ru ai no ge che ho her ovra e mi kh na me kha chen nao avo ma ana avo ts ke do na le zu che che hi
סליחה, הון כהדו תינתה, שהוא משלושה חודשים מעלה, תצאו לתומכין צונגלנג הושישי. מכל מקום, אם סובלת מהקאות או מחושים או חולשה רבה, מותר לו לאכול גם בטרם מלאת לשלושה חודשים להריונה, ובפרט לאחר 40 יום יצירת הולד. נעבור פנה, נעבור פנה. ישום די צאלן זו פט פט הי טאלה צא קונא צו אלל בי אס יא לא אלע לא אסו א גן תיה הי אלע אן צו מו לאדין הי טאי אמניקאט אמניקאט שאמרו אפילו אם פסקה להעניקת בנה כל שהיה תוך כף דלת חודש של ילדה ומרגישה חולשה יתרה הרי היא פטורה מלהתענות יא צו נוי צ'אפ נלאי נאי צו הי הי דא צו א צו שסום סני סני סליחה Asom ni le li aba pat pat a hi a le chun ama ho chi chi a hlin na a hlin to ka sia cha dang si sun an go lo di ta cha hi wa nga he chi zo a yong cho kum kum ni wal di ta cho thasom ni le hal di wal ta cho cha pang cha hi wa nga cho no e chep na la ya anu chun again thei ding a le ding a hi a le an go lo di he ve u re e bi al ku joseph bo adim al mot a re sa in zain a bi ma shi am ro ben ni da עבורה צורה היא עשור שש המקורות הון סייטן. תנבחין לרדע עד הרב אגוד משה. ונכון, לנהג לפי הרגשה לאישה, שאם היא מרגישה שיכולה להתענות, תתלני. ואם היא מרגישה חולשה, היא תראה בסחור אחורת פתורה. אי פיצות היום לה. ועל פי שוט יחווה דעת. שתי חווה דעת נמזויה רב ודיו יוסף אינטין חלק א' סימן יוט סליחה סימן למד ה' לאמונה הזו פגיסי הייתי עלה נמי חצון נמי צונצן תו אינטין תעלה נמי תו תו הייתה איתי איזו אנגול זו דין עלה נגול הן נגול זו לא דין עלה מה תו הייתי איזו אחון אנגול לא דין וכן אישה שהפילה פתורה לתנות תוך 60 יום להפלטה נמי חצו אנאוכי את ההצלחה של שלום. אנאוכי הבנה היא עליה. את זה בנו צו. ניסום תמלתי נאי לבה היא עליה. אנאוול נאי פוי. ואם מרגישה חולשה פתורה מתנת הענית זו אפילו עד קו דלת חודש להפלטה. קום ניבלתה צו. אחד נאו עשו לך עקונה. היא נלה. סליחה עשו לך את הלכסי שהנתן. אנאוכי נאו עקונה צו. איתי המחנה עצו קומני זו זה נגע קומני ולטה עצו יצא עצו אנו גול גונה הילה אלה אלה בי השעה הילה ואין צריך לומר שיולדת תוך 30 יום פתורה מלהתענות אנו גול נייפון ואינו ראשית להחמיר על עצמה אמה לאמה אז כסוגן תהיה אנו גול תהיה דין שפחה להיפוי וכן חולה שאין בו סכנה פתור מתענית זה ואינו ראשי להחמיר על עצמו דמוך אני רוצה אנו גול תהיה נייפוי אמה לאמה כסוגן תהיה אנו גול תהיה דין שפחה להיפוי על פי שולחן ערוך והאחרונים שם ועל רשות עולת השמואל שורת מקורות הנפיקית תעצו וכן זקן מופרש מה ברע עצו שירות השוש כוח תעשיך עצו אתה נתעלה עצו פתול מלהתענות אנגו נייפון ואף אינו רשאי להתענות השקיעו שעצו לבא אנגו עלים פלנו התפוי תעשו מה הועדים עצו ואפילו מי שאינו אלא מצטער מכאב עיניים לא יתענה עמית נשא שאת הזנגזון ועצת בן מיון צון אנו נולדים וכשיב ריאה יפרל תתעניתו אלא אם כן יחל על פי פקודת רופא שאז אינו צריכה לפרוע לתענות התענית עמית נצו הון דמלנג היתה היה לה דוקטור אקונה פלנה קילה דוקטור אקונה פלנה דונזו יצו אני אתה היין איזה זה בנגדין מנצו אני נגול צו אומה יצו אני נגול אם נגול דין נכו אני נגול חלו היה לה נדן כאן אך נגול כזה זה שין איסי נגול אני נגול לא פעה זה שאובלית נגול אני שפעה זה בוא נגול פה איתי אבל הבריאים בין נשים בין נשים סליחה אין פה מניקות וחולה אפילו אין בו סכנה וחולה, סליחה, ומניקות וחולה, אפילו אין בו שכנה, אינם צריכים לפרועה. התענית, היא עצמה ברעצו. מי חצו נעונות שם, סלעי הן לנג, דמו היום, לאמה עצון, אין בו שכנה, תהנתה לי, ונהית היא זונגלה. אנו נגול תעלו, זה נעצו, אבי על כאילו נגי פוי.
אבל הבריאים בין נשים בין נשים לא יפרשו מן הציפור. הינבן אדם תשי שיצון, אבל הבריאים בין אנשים בין נשים פסל לי הנלם נהילה לא יפרשו מן הציפור מפי ארגון נגיד על כן לאודינג, ואפילו מי שבא בדרך קסה למפי חסה ארגון ההון תעצו למפי גנטי צמא צו דמבן דמתי הבנה an ngol ding kitia ma dinga ha a hitam i da khe khat smoi vei tane ama le ama chu kisu ki ham bola an ngol da ku te te nga ya khu shkhali yud gimela dar ba shabat purim ni chu gimela purim ni los te kha e adar ni somle ni thum ni chu shabat ni khu a chu a hi le vi hak dimo ha ta anit le yam khamishi thursday ni a ta ni chu an ngol chu bo chon ding ama chon ding im ta u ve khal biam biam e ביום חמישי, אם טעו ואכלו ביום חמישי, טוב שיתנו ביום שישי. הנה תהיה המחנה הזו. תרשתי נהיה הזו, כאילו מצון למצוא, היה תא היה, אבו על כך היה היה לפיידי נהיה לנו על יהיתי את זה. הלכה אחרת, הלכה אגיד זה נחתן בתוך שבעת ימי המשתה שלו, אמה mopacho ni sagi sungse se apartment sungse se acho ra acho ama in bang loitane bechom tani ester tani tester ni awang anngo loading hine be should be david bla bla ta chhatan loitane lo chom ester velo yut be david ya acho should be david le khabua e hit bang mopacho chom tani tester ayong khat loading tani tester ay khat loading ani alo slikha anngo loading yut david de this תבט נסום נעשרה בתבט אהו אנו גול עובדים והעיר על אז בברכי בברכי יוסף והעיר זה מקורות רבן בנעד ביקיד הנטין יוסף שלא נגל יחיד מטר רבנן מתן אסתר אינו משום אבילות רק משום אם לא עליה את יושלים על ראש מחתי על כן לפי זה ולפי זה תענית אסתר שאינן משום אבלות רק משום זכרון לנס לא צריך קרא לדעלה את ירושלים וכו'. אין חתון מתענה בימי הרגל שלו. הלכה ט' והוא הדין שלושה בעלי ברית. שמה בגעצו בעלי ברית תיצו אבי הבן תיצו נרשן פה סנדק סנדקתו מוהל אמה הותום סיסיין ביום המילה צ'פטני נכועצו פטורות מילית להתענות תענית אסתר תענית אסתר ניעה צ'פטן דיו הילה צ'נכועצו אנו נעה את הפורבין אמה הותום סיסיין אפילו כשחל בזמנו ואינם רשאים להחמיר על עצמם ולתענות אמה למה גם בורה אנו נעה תהי תהי זו פעלה היפוי שיום טוב שלהם זינם תיעלה אמה הותום דיו היום טוב נכו פתע אהיה הלכה י' הלכה סמצנה יש אומרים שאם אין עשרה מתענים בבית הכנסת מי שם בין אנו נולווה אלה בצום תענית אסתר צום תענית אסתר נכועה אין להוציא בספר תורה תורה כלד אופון לקרוא בפרשת ויחל פרשת ויחל הקסים פוי והשלח ציבור לא יאמר ענינו בחזרה פנו חזן פנו חזרה תצום מידה לפתי שנה ענינו עושה ילודים ברכת ברכה בפני עצמה אלא בשמוע תפילה מעלה אמן איך אתם תעלה עמידה ציילן עמידה הזו אחרו ששומע תפילה אתם תעלה אמן ענינו אקסיידים ויש חולקים אין ניל לא יום מבין והעיקר להחלכה שדי בשישה מתענים שדי בשישה מתענים ההלכה עיקר ההלכה הלכה והמצפיה מתעלה מי בין אנו גולה היא לבן צורסי שיצו בולת רוב מניין תיצו מניין מי שום לעמי בין אנו גולה היא אלבן צו הייתה אהידים דולה קיבולת אי תורה הולה דודים פיפי הוצר אך אם אין רוב מניין בברכת מניין שמתענים בבית הכנסת זאת תענית אסתר אין להוציא ספר תורה לקרוא ברשת ויחל במנחה והשליח ציבור לא יאמר ענינו מי גוב זנג זו נלתן תעלווה היא אלבן תורה קלעד אולודין ענינו יום חזרה תזעמית הרב תשנה כשאית אולודי אהי תזעם שומע תפילה תן תעלבו תפתנה כשאים תן תעלבו כשאידים הלכה י' א' הלכה שם בחתנה כשקוראים בתורה במנחה בתענית אסתר תורה סימפטין תעלה תענית אסתר תנלה תורה סימפטין תעלה אין להעלות התורה אלא משצום
אנו על פרובות קורדות, קורדות דהינתין, ואם הלוי נמצא בבית הכנסת לא צם, לוי דין הפנגדין, לוי הפנגדין פעצו. אנו על לא יעלה, בין אם יצא החוצה בשעת להקריאה תורה שמבין הפות דוהן, לאום היין, לאום יעלה, בין אם נמצא בתוך בית הכנסת, התורה שמבין ההוין, שמה אום היתזין זום לה, אין להעלותו לתורה, תורה שמדינה, כאותו, אקי כאותו זיפון, ויש לקרוא לכהן המתענה במקום לוי, לוי של הכהן הזה, כאו זה יהיה. צם צוהנטין, תוצום סימן, הבנתם לה בעזרת השם פרט, הבן, פרט, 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 פרט,